אנחנו באור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש, פרשת כי תישא. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם. ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. בואו נסביר קודם כל פשט מילים. כי תישא את ראש בני ישראל, פשטות הכוונה, תמנה. ונתנו איש כופר נפשו להשם, הכוונה לא תמנה אותם 1, 2, 3, אלא לפי מטבעות. כל אחד ייתן מטבע, ותמנה את המטבעות. ולא יהיה בהם נגף יפקוד אותם, כדי שלא יגיע חס ושלום מצב, שהם ינגפו, יהיה מגיפה, בעקבות ששם מועצת דוד. יפה. זה עכשיו, אור החיים הקדוש, זה ביאור נפלא מאוד, אור החיים הקדוש של הפרשה הזאת. הוא עכשיו יסביר ותן לנו דרך להבין איזה מניין, צורת מניין היא טובה, איזה צורת מניין לא טובה, מה הייתה הבעיה אצל דוד, איך היה המניין אצל שאול. הוא עכשיו ייתן לנו איזשהו קו שינחה אותנו בהבנה של צורת המניין הנכונה והמדויקת. אז אומר אור החיים הקדוש, כי תישא את ראש בני ישראל. צריך לדעת טעם אומרו תישא, ולא אמר תפקוד. כאומרו במטה לוי. דבר ראשון, מה זה כי תישא את ראש בני ישראל? למה לא אמר כי תפקוד את ראש בני ישראל? הכוונה תמנה. למה תישא? דבר שני, אומרו את ראש. הוא לא הספיק לומר כי תישא את בני ישראל. שאין לומר שלא יצב השם למנות אלא לראשים, כי העניין יחיש זה. דבר שני, שזה תמוח, כי תישא את ראש בני ישראל. הנה, פה יש דפים. את ראש בני ישראל. אומר אור החיים הקדוש, אני לא מבין, מה זה את ראש? מה זה ראש בני ישראל? פשטות, ראשי בני ישראל, נכון? כן. אז אומר מה, משה רבנו מצווה למנות רק את ראשי בני ישראל? הוא לא מצווה למנות את כלל עם ישראל? אומר אור החיים הקדוש, אם תרצה להסביר כך, העניין יחיש זה. המציאות מוכיחה לא כך. זה מתן הגולגולת. אתה רואה שהוא מנע את כלל ישראל, לא רק את הראשים. אז מה זה כי תישא א', למה לא כי תפקוד, ב', את ראש בני ישראל, למה את ראש לא כי תמנה את בני ישראל. עומר לגולגולת. אנחנו בתחילת פרשת כי תישא. למה כתוב במן, עומר לגולגולת, כל גולת זה ראש. נכון, נכון, זאת אומרת, מנו אותם, את כולם. כולם. ג', צריך לדעת, כוונת אומרו לפקודיהם. כי תישא את ראש בני ישראל, אם היית מוריד את המילה לפקודיהם, לא היה לנו שום בעיה בהבנה. כי תישא את ראש בני ישראל ונתנו איש כופר נפשו. לא, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. מה זה הלפקודיהם הזה? הוא מיותר לחלוטין. והתבהר, כתוב על פי דבריהם זיכרונה לברכה, כי החוטא גורם בחטאו כפיפת ראשו. כי בחינת הרע מהותה היא אל ארץ תבית כשפלה היא. ובחינת הקדושה היא נשיאת ראש והרמת המהות והאיכות. אומר אור החיים הקדוש, החוטא גורם בחטאו כפיפת ראשו. זאת אומרת, ראשו כפוף, הוא לא מתכוון דווקא פיזית, אלא מבחינה רוחנית. למה? כי בחינת הרע, סיטרא אחרא, אל ארץ תבית, היא שפלה. סיטרא אחרא היא נמוכה, לעומת הקדושה שהיא תמיד מתרוממת, היא רוחנית, היא עליונה. לכן, מה יש בארץ או מתחת לארץ, זה מקום הסיטרא אחרא, זה מקום השדים, זה תמיד, המקום הנמוך זה של הסיטרא אחרא, המקום הגבוה זה מקומות הקדושה. זה אומר, ותמצא שאמר הכתוב, ויקום שדה עפרון. כתוב שהשדה קם לאברהם אבינו לנחלה. מה זה ויקום? מה, הוא קם, הוא הלך, שייך קימה בשדה? אומר, דרשו חז"ל, קימה הייתה לו. מה אתה רואה? השדה עד עכשיו היה של אדם שפל, של עפרון. הוא היה כביכול נמוך. ברגע שהוא בא, נכנס לנכסיו של אברהם, הוא כביכול התרומם. קימה הייתה לו. אתה רואה שהקדושה מהותה התרוממות, לעומת התומה שמהותה ירידה למטה. והנה, להיות שמצווה זו באה אחר מעשה העגל, וכמו שדייק הכתוב באומרו ונתת אותו על עבודת אוהל מועד. ואמרו זיכרונה לברכה, מכאן שנצטווה למנותם אחר מעשה העגל, והוא מה שאמר, כי תישא לשון נשיאות ראש. שימו לב, הסדר של הכתובים, איפה פרשת העגל כתובה? באיזה פרשה? כי תישא. אבל היא כתובה בהמשך. לעומת זאת כי תישא פותחת במניין. אומרים לנו חז"ל, אין מוקדם ומאוחר בתורה. תדע לך שהספירה של כי תישא הייתה אחרי מעשה העגל. והוא מה שאמר כי תישא לשון נשיאות ראש, על דרך אומרו יישא פרעה את ראשך, שהוא לשון מעלה,
שתישא ראש בני ישראל שראשם נמוך לצד חסרונם במעשה העגל. עם ישראל אחרי שהם נחסרו במעשה העגל, מבחינה רוחנית הם ירדו 100 דרגות. הוא אומר לו, אני רוצה שתישא את ראש בני ישראל. מה זאת אומרת תישא את ראשם? תרומם אותם, תגביה מעלתם. והוא אומרו לפקודיהם על דרך אומרו ולא נפקד ממנו איש. ואמרו זיכרונה לברכה שלא נמצא בהם אדם שחטא. מה זאת אומרת לפקודיהם? תרומם את מעלתם לאחר שחטאו. כי לפקודיהם הכוונה היא לחסרונם. נפקד זה נחסר. לפקודיהם הכוונה לחסרונם. מה שהם נחסרו מבחינה רוחנית, החטא שהיה בהם. על ידי זה שאתה תישא את ראשם, כוונה תרומם את מעלתם אל בחינת הקדושה מהמצב הנמוך שהם היו בו, שזה מעשה העגל. ונתנו איש כופר נפשו להשם, אומר אור החיים הקדוש, אשר חטא על הנפש. זאת אומרת, עם ישראל הרי חטאו, הם זקוקים לכופר נפשו, הם עשו מעשה עגל, הם זקוקים לכפרה. אז זה נתנו איש כופר נפשו. כופר זה כפשוטו, זה כפרה, הם זקוקים לכפרה. בפקודותם פירוש כמשמעו. הכוונה, הרי כמו שהסברנו קודם, שהלפקוד הכוונה מלשון חיסרון. נפקד מהם, קדושה נפקדה מהם. זה כמו היום יש ביטוי נפקדות. נכון? מה הכוונה? היעדרות. אז אותו דבר גם פה. נפקד מהם, מעלת הקדושה נפקדה מהם, נחסרה מהם. אז לכן הם צריכים לשקופר נפשו. להביא כפרה על נפשותם. וטעם אומרו ונתנו בתוספת ואב, לצד שצריך קודם הכרת החטא. כי לא טוב עשה וחטא בנפש, ואחר כך ייתן כופר נפשו להשם. למה ונתנו איש כופר נפשו להשם? תמיד שאני אומר וב, זאת אומרת שיש משהו קודם. ונתנו, זאת אומרת היה עשה דבר אחד, וגם ייתן. מה היה קודם? אז אומר אור החיים הקדוש, הרי לא שייך שהבן אדם יבוא רק ייתן כופר נפשו, מבלי שבשלב הראשון הוא יכיר בכך שחטא, הוא יתחרט, הרי יש דרגות לתשובה, נכון? יש שלבים לתשובה. אם עם ישראל לא מגיעים למצב כזה שהם מתחרטים, אז מה אתה נותן לכופר? למשל, למה הדבר דומה? למשל שמגיע ביום כיפור, קונה פתיחת היכל, $10,000, הוצאת ספר תורה של כל נדרי, $15,000, וזה, אתה מבין, ואחרי זה הוא ממשיך במעשיו כרגיל. מה, כתוב, אל לא ייקח שוחד. נשבור אי אפשר לשחרר אותו, אני אומר, לא שמע, בניתי לך בית כנסת, תודה, אל תבנה לי, השמיים והארץ לי הם, אל תעשה לי טובות. זאת אומרת, האלף בית של התשובה, האלף בית, זה אדם מצטער על זה שהוא חטא יקבל על עצמו לא לחטוא. הוא אומר, זה הנקודה כאן. אומר להם, אומר אורחיים הקדוש, הדבר הראשון שהם נדרשים לעשות, הדבר הראשון המתבקש מהם, זה קודם כל שהם יתחרטו, יכירו בכך שחטאו. לא טוב עשו בכך שחטאו בנפש. לכן כתוב, ונתנו איש כופר נפשו. ונתנו, הנתינה היא עם וב. לומר לך, זה שלב ב'. בשלב ב' תתנו איש כופר נפשו, אבל שלב ראשון תזכרו שזה יהיה חרטה על המעשה. ממשיך אור החיים הקדוש ואומר, עוד ירצה באומרו לפקודיהם, שאין לך רשות למנותם, אלא לסיבת פקודיהם. פירוש, לצד חסרונם הם נחסרו מהם, ותרצה לעמוד על הנשארים. או שנכנסו בגדר הכנת החוסר, כאומרו עבדיך נשאו את ראש לצד שירדו למלחמה, או לסיבת צורך המספר לערוך מלחמה עם אויב וכדומה, ובל לשלול שאין למנותם בלא סיבה כלל. אומר אור החיים הקדוש, שני דברים עקרוניים, שרק הם יכולים להוות סיבה למנות את עם ישראל. לא מונים את עם ישראל סתם, רק שיש צורך. אומר אור החיים הקדוש, מהו הצורך שלצורכו אנחנו הולכים ועושים עניין לעם ישראל? הצורך הוא, ההכרח הוא, כדי לדעת כמה נחסרו מהם. סתם להגיד, בא לי לספור אותם, מעניין כמה יש בעם ישראל. זה סקרנות גרידה. אבל, מה אין הרע? נכון, נכון. אלא מה צריך? אתה אומר לך, אם נחסר מהם, היה איזושהי מגפה וכדומה, עכשיו אתה רוצה לדעת מהו מניינם, זה מותר. או, אם אני חושש שיחסר מהם, ולכן אני מראש רוצה לדעת כמה הם, כדי לדעת כמה נחסר. וזה היה לדוגמה לפני שיוצאים לקרב. לפני שיוצאים לקרב, כמו, מי פקד את צבאו לפני שיצא לקרב? מי? בנביא. פקד את צבאו, מנה. לפני שיצאו לקרב. איזה שאול? שאול, פעמיים. נכון? פעם אחת ויפקדם בבזק. מה זה בבזק? בחרסים. לא, לא. זה היה מותר למנות. הוא יכול עם הקדוש לחשבן את זה אחר כך. מנה אותם עם חרסים. כל אחד הביא חרס. פעם שנייה, נו,
עכשיו, בהפטרה האחרונה, איך הוא מנה אותם? ויפקדם ב... הם פה תימנים. ויפקדם בתלאים. נכון? מה זאת אומרת? כל אחד לקח תלה מעדר המלך, והכניס אותו לזה. ואז אחרי זה מנו את הכבשים. למנות כבשים אין בעיה. למנות ראשים יש בעיה, של אנשים יש בעיה. אז זה הכתוב, ויפקדם בתלאים. חז"ל אומרים שבוא תראה את ההבדל בין שהיו עניים וכשהיו עשירים. בהתחלה היו עניים, כל אחד הביא חרס. כשנהיו עשירים יותר, אז הביאו כבר לקחו את התלאים של, של שאול. ברוך אתה אדנו, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. יפה, נכון. ככה רש"י בתחילת במדבר אומר. למה הוא כל מונה אותם כמו רואה כדי לבדוק כמה נחסרו מהם, באמת. אז אומר אור החיים הקדוש, זה מה שכתוב, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. מה זה לפקודיהם? כדי לדעת כמה נפקדו מהם, כמה נחסרו מהם. זה היתר למנות, בלי זה אין לך סיבה למנות. ובא לשלול שאין למנותם בלא סיבה כלל. ואומרו ונתנו בתוספת ואב, עכשיו כל זה פירוש חדש, כן? זה לא כמו שהוא הסביר קודם. ואומרו ונתנו בתוספת ואב, להיות הדבר תנאי נוסף על תנאי ראשון שצריך לפקודיהם. או צריך לתת איש כופר נפשו. אומר למה ונתנו איש כופר נפשו? למה אבב? לפי הפירוש הזה הוא אומר ככה. כי הרי ראינו סיבה אחת. למה מונים את עם ישראל? לפקודיהם. לראות כמה נחסרו. ונתנו איש כופר נפשו, אומר לך, תדע לך, אבב בא להוסיף ולומר, אבל עם כל זה, תדע לך שאנחנו חייבים עוד דבר כדי להכשיר את המניין. מהו הדבר הנוסף? ונתנו איש כופר נפשו, נתינת הכופר. זה הדבר הנוסף. בלי זה הוא אומר לך, אין לך יותר לספור את עם ישראל. אז צריך שניים. אבב בא להוסיף תנאי נוסף, שזה רק יהיה עם כופר נפשו. שתי דברים כדי להתיר את המניין. ודבר זה אינו נוהג אלא לאותו זמן שהיו ישראל חייבים על העגל. אבל לדורות אין צורך בנתינה, והיה בפסוק שאחרי זה. אבל למה אין זה ככה? אנחנו עדיין נותנים. מה? לא. אנחנו, מה שאנחנו נותנים היום, זה זכר למחצית השקל. מחצית השקל היא לא באה בגלל שמנו את עם ישראל. מחצית השקל מזה היו קונים את קורבנות הציבור. הרי יש לנו תמיד של שחר, תמיד של בין הארבעים, מוספים, אלה, כל הקורבנות האלה... נכון, אבל זה היה רק חטים צה. אבל אתה לא היית זה. בדיוק, זה היה רק חטים צה, זה הייתה הזדמנות, אבל עקרונית, הקורבנות צריכים שיהיה להם שותפות של כלל ישראל. אם להם שותפות של כלל ישראל, זה כביכול, אתה תביא את הקורבנות, יבוא איזה גיא דמק אחד, יגיד, קורבנות עליי. יכול להיות שהוא צריך הרבה קורבנות, אני לא יודע, אבל עם כל הכבוד, אנחנו גם רוצים חלק בזה. לכן אומרים לא, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. במה? זה בקורבנות של הקורבנות ציבור. זאת אומרת, הקורבנות מחפרים על כולנו בשווה. לכן היה צריך לתת מחצית השקל שזה שווה מכולם, כדי להיות בטוח שאפילו לאדם הפחות שבישראל יש לו חלק בקורבנות. ותעשה השבות שזה סכום מועט מאוד, כי מחצית השקל לקורבנות שנתיים, זה אומר שאם נלך אפילו לפי מחצית השקל של היום, שזה 26-27 שקלים, אז אתה עדיין הגעת למצב שבן אדם פחות משקל ליום הוא שותף בקורבנות ציבור של כלל עם ישראל. אתה מבין? בכל הקורבנות ציבור. לכן שזה באמת היה סכום נחשב מועד, ועל ידי זה יש לו חלק עם כלל עם ישראל. עכשיו הוא אומר, תדע... אתה תגיד שזה היה מכסה? היה מכסה. זה ודאי היה מכסה. אני רק בא לומר, הרי חוץ לזה היה גם קיץ המזבח. מה זאת אומרת קיץ המזבח? היה אסור שהמזבח יהיה ריק. יהיה שובט. אז כל הזמן היו מקריבים עליו קורבנות. כנראה לא הרבה זמן הוא היה מגיע למצב שהוא ריק, כי תמיד היו מגיעים נדרים, נדבות, עולות, חטאות. אבל אם היה נוצר מצב כזה שעכשיו אין קורבן, זה רק בשעות היום. רק בשעות היום. אז היה להם עדרים של קיץ, המזבח, זה היה הזמן שהיו מביאים קורבנות, מה שנקרא, כדי שהמזבח יהיה מלא. שלא יהיה שולחן השם ריקם. אז כל זה היה נצרך בהוצאות הלשכה, אז זה החלק, מה שהיו מחצית השקל שאנחנו היינו משלמים, שזה אומר שקל ליום, על ידי זה בן אדם הופך להיות שותף בכל הקורבנות שיש בבית המקדש. אומר אור החיים הקדוש, בדבר זה אינו נוהג אלא לאותו זמן, שהיו ישראל חייבים על העגל, אבל לדורות אין צורך בנתינה. הרי הסברנו עכשיו שמותר למנות לצורך. אומר אור החיים הקדוש,
פה תשים לב שהיה מניין לצורך, דבר אחד. דבר שני, אמרו לי, תיזהר, שים כסף כופר נפשך, ונתנו איש כופר נפשו. למה? מכיוון שכשהסברנו, הרי אם לא אנחנו שלום יכול להיות נגף. אומר החיים הקדוש, שידע לך, שכל זה היה בזמנה בגלל מעשה העגל, אז הם הוזקקו לכפרה. אבל בלי מעשה העגל, לא היה צורך להביא כפרה. לא היה צריך כופר נפשם. אז יוצא שלדורות, אם אני רוצה למנות, מה אני צריך? אתה צריך סיבה. סיבה אתה צריך. כמו שהסברנו קודם, אתה רוצה לדעת כמה נחסרו אחרי הקרב, או עוד לפני הקרב, אתה רוצה לדעת כמה אנשים יוצאים כדי אחרי זה לדעת כמה... אתה צריך סיבה. אבל תשלום כופר, כופר נפש, על זה שאני מונה אותה, זה לדורות לא צריך. לא צריך. אנחנו נראה את זה בהמשך, הרי שאול מנה אותם בלי כופר נפש. נכון? כששאול מנה אותם, הוא לא לקח מהם כופר נפש. הוא אמר להם להביא חרסים. מה אתה רואה? צריך לא לספור את האנשים עצמם, אבל לא צריך כופר נפש. הוא אחרי זה ימשיך, הוא ידבר על הדוגמה הזאת. ולא יהיה בהם נגף יפקוד אותם. צריך לדעת למה כפה לומר פעם, פעם שנייה בפקוד אותם. הרי כבר אמרת לפני כן, כי תישא את רוב בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד, סליחה, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. פעמיים. למה כפה לומר פעם שנייה בפקוד אותם? ונראה כי לצד שבא המצווה על זמן שהיו חייבים לשמיים לסיבת אבון העגל, יאמר האומר שבזמן אחר כשירצה למנות אין כפדה בדבר ויכול למנותם אחד אחד. לזה אמר ולא יהיה בהם נגב יפקוד אותם, ריבה מניין אחר זולת הראשון, שגם עליו בהזהרה שאם יפקוד יהיה בהם נגב. אומר, אולי אני אגיד שמה שכתוב כובן השולה, השם בפקוד אותם, זה פה מדובר, על עכשיו, על המניין של אחרי העגל. אבל, למה? כי עכשיו יש כתרו, הם עשו עגל. אז אולי מניין כזה אומר לי, תיזהר, אתה תמנה אותם, אוי ואבוי לך, יכול להיות נגף. אבל אם אני סתם, בעוד 100 שנה החליט למנות את עם ישראל, שם למה שיהיה נגף? לא עשו עגל, לא קרה שום דבר, אז אולי יהיה מותר. אומרים לי, לא, אדוני, עוד פעם בפקוד אותם. ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, באתי לרבות עוד מפקד, כל מפקד שיהיה. לא רק המפקד העכשווי, תגיד לי, יש לי פה בעיה עם העגל. כל מפקד שיהיה, יכול לגרום לנגף. ולכן תיזהר שלא תמנה אותם כל עיקר. עוד ירצה על זה הדרך, כי מלבד שבנתינה הם מחפרים על נפשם, עוד ולא יהיה בהם נגף בסיבת פקוד אותם. וממוצא דבר אתה יודע, כי המניין מצד עצמו יסובב הנגף. אומר עוד הסבר, מלבד שבנתינה הם מחפרים עליו שם, חוץ לזה שבעצם הנתינה הזאת שאני נותן כסף, אני מחפר על נפשי, אומר לי, תדע לך, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זאת אומרת, תדע לך שעצם המניין הוא הגורם מיתה. עצם המניין הוא הגורם איתה. זאת אומרת, לא, שלא תבין, אולי זה בגלל שחטאנו בעגל, בגלל זה פה הבעיה. אומר, לא, לא, ולא יהיה בהם נגף, בפקוד אותם, דע לך, בפקוד אותם גורם נגף. לא משנה מה עשית, מה לא עשית, לא משנה את הצדיק או רשע. אם יהיה בפקוד אותם, יהיה בהם נגף. ואחרי זה חוזר פעם שנייה כדי להגיד לך, דע לך, עצם המפקד הוא הגורם. זה לא בגלל העגל. הוא אסור. בדיוק. עקרונית הוא אסור. כי היה אפשר להבין, הרי פה זה אחרי מעשה העגל, אז אולי בגלל העגל. אומר לך לא, בפקוד אותם, פקדת, עצם המפקד הוא גרוע. עוד ירצה, כי יצב השם שני דברים. האחד, שיהיה המספר על ידי נתינת דבר, כאומרו ונתנו. וכמו שבער באומרו, זה ייתנו. והוא לטעם כפרת נפשם. והשני, שלא ימנו אותם אחד אחד, אלא על ידי דבר אחר. והוא אומרו ולא יהיה בהם נגב, יפקוד אותם אחד אחד, אלא על ידי דבר אחר. ודרך מספר זה, אין בו הקרבת התועלת, אלא הרחקת הנזק הנמשך מהמספר. והוא מה שמצינו, תכף נסביר את מה אומר לשאול, אבל פה אומר עכשיו ביאור נפלא מאוד. אומר, ישנם שני דברים. הרי עם ישראל פה עשה את העגל. וכיוון שהוא עשה את העגל, הם היו זוכרים לכפרה. כיוון שהם זקוקים לכפרה, היו צריכים להביא את המחצית השקל. שזה הרי, כמו שאמרנו, נועד כדי לחפר עליהם. עכשיו, הוא אומר, יש פה עוד עניין. הוא אומר, תדע לך שעצם הספירה, כמו שאמרנו קודם, מזיקה. עכשיו, איך אני אספור כדי שלא יהיה נזק? הוא אומר לי, תספור עם משהו אחר. זה יכול להיות עם כסף, זה יכול להיות עם אבנים, זה יכול להיות עם עיתים, לא משנה לי מה. אבל שכל אחד ייתן משהו ואת זה תספור.
עכשיו הוא אומר, פה אם אני אספור עם משהו, אז זה לא, אין בזה תועלת, אלא זה רק מונע הנזק. זה לא יהפוך את זה שזה יהיה עכשיו מעלה, זה יהיה משהו יותר טוב, אלא מה? זה יגרום שהספירה לא תזיק. עצם נתינת המטבע היא גורמת למעלה, נכון? כי זה כופר נפש, וזה, היא מביאה מעלה. אבל אם לדוגמה נספור עם אבנים, אז לא יהיה בזה תוספת מעלה, אבל מה מנעתי נזק? הוא אומר, ולכן זה מה שהוא בא ואומר, הציווי השני, שלא ימנו אותם אחד אחד על ידי דבר אחר, ואומרו, ולא יהיה בהם נגף יפקוד אותם אחד אחד, אלא על ידי דבר אחר. דהיינו, לא אכפת לי מה, העיקר משהו אחר, אפילו שזה לא יהיה מטבע. ודרך מספר זה אין בו הקרבת התועלת, אלא הרחקת הנזק הנמשך מהמספר. פה אין, לא יהיה לי מזה רווח, אבל הפסד, זה יגרום לי שלא יהיה הפסד. והוא מה שמצינו לשאול דכתיב, ויפקדם בבזק. בבזק פירושו בחרסית. וזולת פירושנו זה, תקשה, מי יתיר לשאול יפקוד ישראל בחרסית, והתורה אמרה, זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל? הרי אמרנו צריך כופר נפש, ולדברנו תמצא נחת רוח בעניין. לפי מה שהסברנו, תראה את זה נפלא. זאת אומרת, כי נאמרו כאן שני דברים. דבר אחד, כל מי שרוצה לעשות מניין, אומרים לי, תדע לך, אם אתה תמנה ראשים, חס ושלום תגרום לנגף. איך אתה מסיר את הצרה? אל תמנה ראשים, תמנה דברים אחרים שהם נותנים. דבר שני, אמרו לי פה אצלנו במעשה המניין של משה רבינו, שתדע לך שיש עליהם כתרוג, והכתרוג עליהם זה בגלל מעשה העגל, והם צריכים כופר נפש. אז כמו שהם צריכים כופר נפש, שיתנו את המטבע על ידי שתחופר נפשם. יוצאים ככה של העתיד, שאני לא אצלח כופר נפש, אז מה נדרש ממני רק? רק לא למנות לפי ראשים, אפילו הם חרסית, זה גם טוב. בדור הזה היינו צריכים, בדור של משה היינו צריכים כופר נפש, וגם מעשה העגל, אבל לדורות אין צורך להביא מטבע, ולפי זה יהיה תורה צריכה, איך אתה, שאול מונה אותם בלי מטבע? הרי כתוב, זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל, מי שרוצה למנוע צריך לתת מחצית השקל. אומר, לא חייבים דווקא מחצית השקל, צריך לתת משהו, כי העניין הוא לא למנות ראשים, אלא תמנה חפצים. אבל בדור של משה היו זקוקים לכפרה, לכן הביאו אותם מחצית השקל. בדור של שאול לא היה להם איזה עניין של כפרה, ולכן היה אפשר למנות אותם אפילו בחרסית. בגלל החצי המחצית השקל הזה, אם אתה הקדוש ברוך הוא עזר להם לא לפעול אצל המן. נכון. הקדימו שקלכם לשקליו, נכון? באמת. ונתתי לי להשכיל במעשה דוד, כי לפי הנשמע מהכתובים, כי מנה ישראל אחד אחד בלא אמצעי, נוסף על שם נעם ללא דבר. והם דברים תמוהים שיעשה דוד המלך עליו השלום דבר זר כזה. נכון, היה לנו עוד מניין בהיסטוריה, וזה דוד. הוא יזכיר בהמשך למה דוד הגיע לזה, אני לכן לא אזכיר את זה עכשיו. אבל דוד כתוב שהוא מנה את עם ישראל. הוא שלח את יואב, שר צבאו, ואמר לו, תסתובב בכל ארץ ישראל, מדן עד באר שבע, ולך תמנה אותם כמה עם ישראל, תגיד לי כמה הם. זה הייתה השליחות של דוד. יואב ניסה להניע אותו, ולמה לך אדוני המלך את הדבר הזה, וניסה לשכנע אותו לדבר על ליבו, והמלך לא קיבל. בכל אופן אמר, אני בכל אופן רוצה שתמנה אותם. והלך יואב וקיים את זה. זה עדיין תמוע למה יואב הלך ועושה את ציווי המלך כשזה נגד התורה הקדושה. הרי בן אדם לא מצווה לעשות את ציווי המלך כשזה נגד התורה הקדושה. הוא פטור מצו המלך. הוא יעסוק בזה בהמשך אורח חיים הקדוש שיסביר את העניין הזה. אבל לעת אתה אומר, אני רוצה להבין איך דוד נכשל בדבר, כמו שהגמרא אומרת שתינוקות של בית רבן יודעים אותו. איך דוד נכשל בזה? זה עכשיו הוא ינסה לבאר. ומצינו שרבותינו זל אמרו, כי מן השמיים הכשילו בדבר שאפילו תינוקות של בית רבן יודעים. ולמה? לטעם אומרו, אם השם הסיתך אבי, יעוין שם דבריהם. כתוב שם, מי אמר למי אם השם הסיתך אבי? מי אמר למי אם השם הסיתך אבי? לא הגענו לשם, האמת היא בלימודי התנ״ך, אז אתם לא אשמים. נגיע לזה בעזרת השם. דוד נרדף על ידי שאול. ואז הוא אמר לו, כאשר הוא דיבר איתו, כשהוא היה, שאול היה על הגבעה, ודוד היה למטה, אחרי שהוא קרא את כנף מעידו, הוא שאל אותו, למה אתה רודף אחריי? אם השם הסיתך בי, ירח מנחה. אם השם הסיתך בי, אז אני אקרים לו מנחה. ועל ידי זה יסור אחרון אפו ממני.
אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, דוד, מסית אתה קורא לי? חס ושלום, אם השם הסיתך בי, כביכול אתה קורא לקדוש ברוך הוא, הרי מסית זה ביטוי, ביטוי גרוע. הרי אצלנו ביהדות, מה הגדר של מסית ומדיח? מסית ומדיח זה אדם שמדיח אדם אחר לעבירה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, מסית אתה קורא לי? אז חייך שאני אסית אותך לדבר עבירה. וזה מה שהיה כתוב כאן. כתוב במפורש שם בפסוק, שהשם הסית את דוד למנות את ישראל. המפרשים שם אומרים שהיה בישראל חטאים נעלמים שדוד לא היה יודע אותם ולכן היה צריך להיפרע מהם ולכן השם הסית את דוד כדי שעם ישראל יענשו. למה זה בא לידי דוד? דוד הרי הוא צדיק. לא, כי גם לדוד היה חשבון שמה שהוא אמר להשם עם השם הסיתך בי. ותמיד אצל הקדוש ברוך הוא... כן, תמיד בדיוק. תמיד אצל הקדוש ברוך הוא כשהוא נותן עונש אז כל אחד משלם את החלק שלו בחשבון. בדיוק. לא רק שלא נמלט, אלא אף אחד גם לא משלם בגלל משהו שהוא לא עשה. בגלל חטא של מישהו אחר. אז עם ישראל משלמים בגלל עוונות... גם, וגם עם ישראל משלמים על החטאים שלהם. דוד המלך משלם על החטא שלו. והקדוש ברוך הוא מביא את העונש ואז כל אחד משלם את חלקו. פירוש דבריהם, לצד שקרא לה השם חס ושלום מסית, נברא מלאך רע. לפי מה שקדם מדבריהם, דיינו על פי מה שחזל למדונו, העובר עבירה אחת קונה לו קטגור אחד. והוא מין העוון ממש כמעשהו. ולזה נברא מלאך רע מסית שמו, והסיתו והתארו לעשות כן. וסוד אומרם עבירה גוררת עבירה. הוא מסביר, האור החיים הקדוש נותן קצת יותר עומק, הוא אומר, מה קרה כאן בעצם? כשבן אדם עובר עבירה, על ידי העבירה שלו נברא מלאך רע, נברא מלאך משחית. המלאך המשחית הזה, כתוב בחז"ל, שהוא עצמו רוצה להיפרע מהאדם. המלאך המשחית הזה עצמו. ושבוך עושה איתנו חסד, והוא זן ומפרנס את המלאך המשחית. המלאך המשחית הזה אין לו, איך הוא ניזון, איך הוא מתפרנס? מזה שהוא גורם נזק לבן אדם, מצער אותו, מכה אותו, הורג אותו, אין לו מנוחה עד שהוא הורג את הבן אדם. מזה שהוא הורג את הבן אדם, מזה הוא שואב את החיות שלו. אבל השם, כתוב שהשם מציל את האדם, ומה הקדוש ברוך הוא עושה, איך הוא מציל את האדם? חכם טוויטו, איך השם מציל את האדם מהמלאך המשחית הזה? הוא פשוט מפרנס אותו בעצמו. אתם מבינים? המלאך חייב לינוק אותו משחית. אם הקדוש ברוך הוא יגיד, לך למי שיצר אותך, שיזון אותך, אז הוא יבוא אבוי לבן אדם, כל יומיו היה איסורים וסבל והשם מרחם. מה מציל אותנו? מה שמציל אותנו זה שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס אותו. וזה מה שאנחנו אומרים, השם השם, אין רחום וחנון, ערך אפיים ועל חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע. אומר הרמק, רבי משה קורדובירו, בביאור שלו על י"ג מידות רחמים, מה זה נושא אבון בפשע? הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו נושא את האבון. את המלאך שנברא מהאבון הוא נושא אותו, כביכול הוא מתחייב לפרנס אותו. למה? אולי תחזור בתשובה. חסד עצום שאי אפשר לשער ולתאר. תראו לעצמכם שמישהו יורה בך ואתה מספק לו מחסניות. אפשר להעלות דבר כזה על הדעת. הרי הבן אדם הזה כשהוא עבר את העבירה הוא חטא כנגד השם. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אף על פי שחטאת כנגדי, והמלאך המשחית הזה זה מלאך שכל כולו מנוגד לקדושה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אפרנס אותו כדי שתחזור בתשובה. זה באמת חסד עצום. אז הוא אומר, דוד כשעשה את החטא, כשהוא מנע את עם ישראל, מזה נברא, כשהוא אמר, אם השם מסיתך בי, הוא אמר לשון מסית על הקדוש ברוך הוא, אז זה היה החטא, זה יצר משחית. המלאך המשחית הזה, זה המלאך בעצמו שבא אחרי זה והסית את דוד למנות את עם ישראל. כי חס ושלום ששייך להגיד שהקדוש ברוך הוא מסית את דוד למנות את עם ישראל. אפילו שכתוב והשם מסית, לא הכוונה השם בעצמו הסית אותו, אלא המלאך המשחית, הוא עצמו. זה מבחינה של עבירה גוררת עבירה. מאיפה הוא נברא את דוד? מזה שכשהוא נרדף על ידי שאול, הוא אמר לו, אם השם מסיתך בי, ירח מנחה. אם השם מסית אותך בי, אז אני אקריב לו קורבן. אז אני אומר לו, הקדוש ברוך הוא מסית, אתה קורא לי. ולכן על ידי זה הוא נענש. עכשיו, זה בעצם אנחנו רואים מכאן, שהטענה, למה קורה לי כך, או למה, זה חז"ל אומרים, על זה יש משפט, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. איוולת אדם, העבירות שאדם עושה ברוב אווילותו, תסלף דרכו. זה מה שמשבש את דרכו, זה מה שהורס אותו, זה מה שמקלקל אותו, זה מה שמזיק לו, האיבלת שלו, ועל השם יזעף ליבו, מתחיל לקבל איסורים, ריבונו של עולם, למה זה מגיע לי? תייסרך רעתך, כתוב בפסוק.
זאת אומרת, מה שמייצר את האדם זה הרעות שהוא עושה. הוא רק בא בתלונות לקדוש ברוך הוא. אתה לא מבין, זה המלאכים המשחיתים שאתה בראת. הם עצמם באים להשחית אותך. והבן אדם יש לו תלונות, ריבונו של עולם, למה אתה עושה לי? הוא לא מבין שזה הוא גורם לעצמו. ותמצא כי העוון עשה דוגמתו. שכשם שדברי דוד שאמר הסיתך, כי שגגה הייתה ממנו חס ושלום, שנתכוון לדבר מילין לצד אילאה חלילה, סליחה, כי שגגה הייתה ממנו, וחס ושלום שנתכוון לדבר מילין לצד אילאה חלילה, ומי עבד ירא מאלוהיו כדוד, אלא שגגה היא. כמו כן לא הוסת מהמסית לעשות דבר בלתי הגון כמזיד. אומר, תראה שבעצם חטאו של דוד ועונשו של דוד היו באותה בחינה. החטא של דוד, אי אפשר להגיד שהוא היה מזיד. כשהוא התבטא כלפי שאול עם השם מצדך, חס ושלום לא התכוון להגיד, יש לי טרוניה או קובלנה על בורא העולם. חס ושלום. אלא הוא רק נכשל, שגג, אמר ביטוי לא הגון. הוא אומר, לכן גם העונש בהתאם. מה העונש בהתאם? כאשר הקדוש ברוך הוא דן אותו, הוא נותן לו שדוד ייקשל בחטא וימנה את עם ישראל. הוא לא עשה את זה במזיד. כיוון שאז אתה בראת המשחית, שהמשחית הזה נברא מחטא של שגגה, אז גם כאשר הקדוש ברוך הוא מעניש אותך, אז אותו משחית בא ומכשיל אותך במשהו של שגגה. לא במשהו של מזיד, כי באמת דוד שגג באותו מניין. שואל האור החיים הקדוש ועדיין קשה. תינח לגבי דוד אמרינן שטעה, מנה הנביא יואב. הרי יואב כתוב שהיה מראשי הסנהדרין, הוא היה אדם חכם ופיקח גדול. איך זה שיואב עצמו הסכים לכזה דבר? ממה נפשך תקשה? אם דברי דוד באו אליו סתם פקודת בני ישראל, מי אמר לו שאין כוונת דוד לומר לו שיפקדם על פי התורה, ומן הסתם לא יצרח לומר אליו דבר שתינוקות יודעים אותו? הוא אומר, אם תגיד דוד ציווה אותו בסתם, לך תמנה את עם ישראל. אז אולי הוא התכוון להגיד לך, תמנה אותם כהלכה. איך מונים על פי ההלכה? עם משהו, מחזיר השקל, חרס, תלה, כמו שהסברנו, נכון? אז למה לא מנית אותם כהוגן בצורה הראויה והנכונה? הרי הוא אמר לך למנות, הוא אמר למנות, תמנה אותם כהוגן. אלא מה תגיד? ומן הסתם לא יצרח לומר אלא דבר שתינוקות יודעים אותו. זאת אומרת, והיה תגיד, אבל דוד לא אמר לי תמנה אותם עם חרסים או עם אבנים או עם טלאים, הוא לא אמר לי את זה. תינוקות יודעים את זה, מה, אתה לא צריך להבין את זה לבד? היית צריך להבין את זה לבד. אז הוא אומר, זה תמיהה אחת. אז מה נאמר? אולי נגיד שדוד ציווה לו בפירוש שימנה אותם אחד אחד ולא על ידי מחצית השקל. אולי נאמר, אתה יודע... אומר הרוחם הקדוש קשה... אז אולי נאמר שבעצם דוד אמר, לא, אני רוצה שתספור בלי שום דבר. תספור אותם בצורה ישירה, לפי ראשים. אבל יואב אמר לדוד, אני לא רוצה להתנו. ודוד אמר לו, לא, לך תמנה אותם. אם אולי שומע בכל דוד, אם אלה היה מורד במלכות כבר. זה עצמו מנסה להבין. לא, אין מורד במלכות כאשר המלך מצווה לעשות משהו שהוא נגד התורה. גם נגד התורה? אין מלך, אין מורד במלכות. כתוב רק... כתוב חזק ואמץ, כתוב רק חזק ואמץ, לעשות ככל התורה, ככל אשר יאמר אליך. אומרים חזל אמר יהושע שם, ביהושע פרק א', אומרים חזל, מה זה רק חזק ואמץ? יכול אפילו לעבור על דברי תורה, תלמוד לומר רק. חזק ואמץ ישמוע בכל המנהיג, בכל המלך, אבל על דברי תורה. אם זה דברי תורה, כבר לא חייב לשמוע לו. כמו שראינו בנוב עיר הכהנים, שלא רצו שם אבנר, וזה לא רצו להרוג את נוב עיר הכהנים, והוא עצמו הלך שאול והרג אותם. הוא אמר לדואג האדומי, כיוון שהוא זה שדיברת על לשון הרע. אז אתה רואה מכאן שהם דרשו אחין ורקים. גם עמסה בן יתר היה שם, וגם הוא לא רצה להרוג את נוב עיר הכהנים, כי הם דרשו אחין ורקים, אומרת הגמרא. הוא למד מזה שאין חיוב לשמוע בכל המלך כשהציווי הוא עבירה על אחת מצוות התורה. ואז הוא שואל, אם תגיד שדוד אמר לו מפורשות, אל תמנה עם חצי שקל, או עם מטבע, או עם אבן, אלא מה? תמנה אותם לפי ראש. קשה, איך קיבל דבריו כשאמר לו כן? שהיה לו למען, כי דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים. מי זה הרב כאן? זה הקדוש ברוך הוא, והתלמיד זה דוד המלך. אז מה אתה הולך לשמוע לדברי דוד כשהקדוש ברוך הוא אומר לך הפוך? ואפילו במצוות מלך, וזו הלכה, וזו הלכה רווחת, אפילו במצוות מלך לא שומעים למלך שזה מנוגד לדברי תורה, וזו הלכה ידועה ומפורסמת. ולו יהיה שיואב נעלמה ממנו,
ומקרה אחד קרה לדוד ויואב, מה נענה בסנהדרין? מה נענה בכל איש שראו, כשראו שבאו למנותם, היה להם לחרות חרדה גדולה, ואימת מוות יפלו עליהם, ויצעקו על הדבר לפני יואב ולפני המלך. אומר לו, מה תגיד? אומר לי ירוחם הקדוש, מה תגיד לי? אולי דוד נעלה ממנו, נכון? נשכח. גם מיואב נשכח. מה תגיד? לכל הסנהדרין נשכח. לכל, לא היה אף חכם בישראל שזכר את הפסוק הזה, כי תישא את ראש בני ישראל. כולם שכחו את זה, התורה נשתכחה מעם ישראל. ואיך ייתכן? אתה יכול להגיד לי, דוד נשכח, ליואב נשכח, אבל להגיד נשכח מכל הסנהדרין, מכל חכמי ישראל, הרי היו אלפי, מאות אלפי חכמים שהיו באותם דורות, נכון? מכולם זה נשכח. אומר הרוחם הקדוש, לא ייתכן שלא בא אליו איזה אברך אחד ואמר לו, רבנו, אסור למנות את עם ישראל בלי זה. לא ייתכן שלא יתנגדו ומישהו יתקן אותו. הרי יואב בעצמו. אז סתם תרץ, אתה בא ואומר, הקדוש ברוך הוא שימה את עיני כולם. זהו. ככה אתה מסביר. בסדר, בוא נראה מה הרוחם הקדוש אומר. ואם חסו על מחצית השקל יותר מגופן, היה להם לטעון שימנו בחרסית כמעשה שאול המלך, ואיך לא חסו על נפשם כל בני אל חי. הרוחם הקדוש פה אומר, אלא מה תגיד לי, היה פה קשר של שתיקה. למה? הם אמרו, בוא נשמע, אם אנחנו נעשה רעה, שגידו לנו, תביאו, טוב, תביאו חצי שקל כל אחד. אומר דבר ראשון, הדבר ראשון לא חייבים להגיד חצי שקל, אפשר להגיד, תביאו חרסית, כמו אם שעשה שאול, תביאו אבן, לא חייבים להביא חצי שקל. דבר שני, אומר, איך ייתכן שבן אדם יחוס על ממונו יותר מגופו, יחוס על כמה, על 25 שקלים, יותר ממה שהוא חס על נפשו, הוא מוכן למות בשביל 25 שקלים, אבל ודאי לא יעלה על הדעת. אפשר להגיד הרב שהרמח"ם הביא את חרסית לשאול, כלמידה כנגד מידה, אתה אמרת על שאול את זה, זאת אומרת את הדבר הזה, ושאול בדבר הזה לא טעה, הוא הביא חרסית, אם אלה אתה תיתן באותו דבר של שאול, זאת אומרת... יפה, יפה, זאת אומרת הוא נהנה שבהם... זה אותו דבר שמישהו... שמשהו הוא לא קשל בו. שמשהו הוא לא קשל בו, אתה בא ונחשל בו. כן, נכון, יפה. והנכון בעיניי, כי דוד אמר דבריו סתם ליואב, והדבר פשוט, כי יואב יודע ספר היה, ולא מנעם, אלא על ידי דבר אחר, בבזק וכדומה לו. שוב, איזה חידוש. דוד אמר לו בסתם תמנה, ויואב באמת מנע כמו שצריך. הוא מנע אותם עם דבר אחר, עם חרסית, בבזק או כל דרך אחרת, הוא לא מנע אותם לפי ראשים. ותמצא שדייק התלמוד בלשונו, לא שקל מיני הוא כופר. משמע כופר הוא דלא שקל, אבל המניין היה על ידי דבר אחר. המניין היה כהוגן, הוא לא מנע אותם לפי ראשים. והנה דייקנו שלא לכל מספר התחייב הנתינה. והטעות שטעה היה שהיה מספר ללא דבר. וכבר פירשנו מדקדוק הכתוב, כי לא יפקדו אותם אלא לסיבת דבר, כמו שכתבנו למעלה. הרוחם הקדוש הקדים לנו קודם, והוא אמר, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. שאלנו, מה זה לפקודיהם? מה אמר הרוחם הקדוש? לצורך, אם הם נחסרו, אתה רוצה לדעת כמה חסרים, תספור. בלי צורך, גם אם תביא חרסית, גם אם... מה שלא תעשה, זה לא יעזור, אין צורך. למה אתה מונה אותם? רק אם יש צורך, תמנה אותם בדרך עקיפה של הבאת חרסית. אז זה הייתה הטעות. הטעות הייתה שהיה המספר ללא דבר, דיינו ללא צורך. וכבר פירשו מדקדוק הכתוב כי לא יפקדו אותם, אלא לסיבת דבר, כמו שכתבנו למעלה, אבל ללא דבר לא. והיא טענה שתמצא שטען יואב לדוד שאין צורך בדבר למנות את ישראל. זה מה שהוא אמר לו, יוסף השם עליהם עוד קרם אלף פעמים, מה, למה לך למנות אותם? מה זה ייתן לך שתמנה אותם? אגב, לא היה צורך. זאת אומרת, לא היה צורך, על זה הייתה התביעה. תכף אני אגיד לכם על זה רעיון יפה. והיא טענה שתמצא שלנו שאין צורך בדבר למנות ישראל. ואולי, שאם היה מונה אותם על ידי מחצית השקל, לו יהיה שיתחייבו ישראל בר מינן מיתה, הנה הוא כופר נפש של כל אחד. אומר הרוחם הקדוש יוצאים ככה, שבעצם, אם היית מביא מחצית השקל, אז גם אם היו מתחייבים מיתה, בגלל שזה ללא צורך, אבל עצם מחצית השקל היה לקוח לחפר על המיתה. זה כנגד זה מה שנקרא, אתה מונה אותם וזה לא הגון, אבל כיוון שזה עם מחצית השקל, אז מחצית השקל מחפרת. ולכן חז"ל דקדקו לומר, לא שקל מיני הוא כופר. כי אם היית לוקח מחצית השקל, אז זה כבר היה מחפר על עצם זה שאתה מונה אותם בלי טעם. למה לא נגיד שדוד היה לו סיבה שיואב לא ידע ממנה?
שנייה רגע, ואולי שאם היה מונה אותם על ידי מפתיד הסגל, לא יש את חייבו ישראל בר מינה מיטה, הנה הוא כופר נפש של כל אחד, והוא אומר רמזל שאם היה דוד מונה אותם על ידי השקלים, לא היה בהם נגף, ותמצא שאמר הכתוב, ויוסף אף השם לחרות בישראל, חרון אף, ויסת את דוד בהם, הוראת על הדעת כי ישראל היו חייבים על הקודם, ולזה כשבא המספר בהם ללא צורך ואין רישיון מאדון הכל, שלט בהם הדין ונפרע מהם אבונם. הוא אומר, כתוב שם ויוסף אף השם לחרות בישראל. למה ויוסף? כי היה להם אבונות קודמים, כמו שהסברנו, היה להם אבונות נסתרים. מפרשים שם אומרים שאיני יודע, יש כמה מפרשים שאומרים, רד"קים דומני אומרים, איני יודע כאילו על איזה, על מה חרה בהם אף השם, כאילו מה מצא בהם. אז יש אומרים שעל העניין הזה, יש אומרים בגלל שבזמנו שאול נרדף, דוד נרדף על ידי שאול והם לא סייעו לו, יש אומרים בגלל שהם סייעו למורדי דוד, לאבשלום, והם לא היו עם דוד, דומיכון, עוד אפילו הצטרפו לאבשלום. כמה סיבות חזן אומרים, יש אומרים שהיה בהם אבונות נסתרים. אז אתה רואה שמה שנקרא, כבר באו עם תיק מלא כבר מלפני כן. היה להם כבר חיסרון מלפני כן. הוא אומר, לכן שלט בהם הנגף. אפילו שאתה מונה אותם עם דבר, עם גורם שלישי, עם חרסית, אבל זה לא שווה. למה? כי הם זקוקים לכפרה, כי המניין הוא ללא צורך. זה מה שהוא בעצם רוצה לומר. כן. למה שאני לא נגיד, שדוד היה לו סיבה מלבוד. זה כשיועד ליד, אני מלא יועד, לא שאל. הוא כן שאל. הוא שאל אותו מפורש, למה לך למנות אותם? הוא מביא את כל התירוצים האלו, ובסוף הוא אומר שבאמת זה היה בלי סיבה. היה בלי סיבה, נגיד שדוד היה לו כן סיבה. אני אומר שוב, אם היה לו סיבה, הוא היה אומר לו אותם. לא רוצה להגיד, לא. אז הנביא היה אומר לנו. הנביא היה אומר לנו את סיבתו הנסתרת של דוד, אתה מבין? אבל אם הנביא משאיר את זה כך, זאת אומרת שהוא נותן לך להביא בצורה ברורה, לדוד לא היה סיבה. כי הרי לא ייתכן שהנביא יכתוב על דוד כזה דבר, כשלדוד בעצם יש סיבה, והנביא לא יגלה לך אותה, כי הוא בעצם משחיר את פני דוד. הוא צריך להגיד לך שלדוד הייתה סיבה כזאת וכזאת. מקסימום יגידו לך, הסיבה לא הייתה מספקת. זה לא סיבה מספיק חשובה, אבל אתה צריך להגיד את זה. האמת שבאמת המפרשים אומרים מה הביא דוד בהיבט הרציונלי ההגיוני לעשות את המעשה הזה. אומרים שזה היה לאחר המרידות שמרדו בו. לפני כן כתוב שדוד לא הטיל עליהם מס, אבל אחרי שמרדו בו מרד אבשלום ושבע בן בכרי, אחרי זה דוד המלך החליט שהוא רוצה למנות את עם ישראל. למה? כי בזמנם לא היה מושג כזה של גיוס צבא על ידי צו 8. לא היה דבר כזה שהיה רישום של אנשים ושמות ומי וכל אחת תאריך הלידה. לא היה דבר כזה. לא הכירו דבר כזה. אז מה היה מקובל? היה מקובל שהיום מודיעים, יש מלחמה, ויזעק כל איש נפתלי, ויזעק את כל בני ראובן. מה הולכים? הולכים תוקעים בשופר, הזעקה, כל אחד לוקח את הנשק שלו, עולה על הסוס, לוקח צדה, הולך לצבא. ועכשיו, אחרי שהיו המרידות, דוד התחיל לדאוג. אני רואה שאין לי צבא שאני יכול לסמוך עליו. אז הוא התחיל ליצור מה שנקרא גיוס חובה. עכשיו, לכן דוד שם, המלבי מסביר, שהוא התחיל למנות, הוא מנה אותם מגיל אפס. לא כמו שהמניין פה היה, כי תיסד ראש מנה וקודיהם מגיל 20, אלא מגיל אפס. וזה היה, זה היה חלק מהטעות. למה הוא צריך את התינוקות? או מה אתם אומרים, למה הוא צריך את התינוקות? שלהגדיל אותם מההתחלה שהם קטנים לצבא. מה, הוא מאמין אותם עכשיו? לא, אם הוא ייקח את הגדולים מס, עשית לך את הדור הזה, תיקנת אותו. מה יהיה עם התינוקות? יפה מאוד. אומר המלבים, הוא מנה את התינוקות, שכל אחד יש לי עכשיו רישום מדויק. זה היום נולד, עוד 20 שנה תשלחו לו מכתב שהוא צריך להגיע לצבא. אתם מבינים? כמו אומר המלבים, כמו שהיום עושים בכל המדינות, שיש רישום אוכלוסין של בן אדם מרגע שהוא נולד, יודעים עליו הכל. אז הוא אומר, זה בדיוק הייתה הנקודה. הנקודה של דוד הייתה כמה שהוא כבר לא כל כך שמח עליהם, לכן הוא רצה שיהיה לו רישום של כולם, ועל ידי זה יוכל לדעת. כמו במצרים, כל התינוק האלויות, יודעים מי יצחה לילד. כן, גם להם, כגבי שם היה מאוד מאוד כך. לא, אתה כמו משה, הוא הלך את הקרקע לשלומו. כן. אגב, תראו, דבר נפלא. יואב הרי, הוא זה שניסה להניע דוד מהחשש של הנגף, נכון? תראו, אני מצא את דבר יפה, שזה רמוז בתורה, כתולה קמידה דלא רמיזה באורייתא. זה רמוז גם בפרשה הזאת, ולא יהיה בהם נגף, בפקוד, כתוב, ונתנו איש כופר נפשו להשם, בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. אם ניקח בפקוד אותם ולא יהיה, נעשה ראשי תיבות למפרע. יהיה, מה אותה ראשונה?
יוד. אותם, ולא, זה וו. אותם, זה א'. בפקוד, זה ב'. יואב. זה ראשי תיבות יואב למפרע. בפקוד אותם ולא יהיה, זה ראשי תיבות יואב למפרע. שזה בדיוק הייתה טענתו של יואב, ולא יהיה בהם נגב, בפקוד אותם. למה לך למנות ולהביא חס ושלום עליהם את הנגב? למה הם בפקוד אתם כתוב? לא. א', סינא, סינא. אותם הם בפקוד. אה, בסדר, זה כתיב חסר. אתם, הוא אומר אתם. חסרו, כאילו אומר להם תחסרו אתם, תתחסרו על ידי זה. אפשרי. אבל מה שאני אומר, ראשי תיבות פה זה יש וו, בראשי תיבות של יואב. יוד, וו, א', ב'. בפקוד אותם ולא יהיה. עוד אפשר לומר, כי כיוון שהוזכר בתנאי המניין שצריך לסיבת דבר, כל שחסר תנאי אחד, הרי הם נכללים בגדר הנגב בר מינם. וזו הייתה טעותו של דוד שטעה, ולזה תמצא בתשובת יואב אליו ואדוני המלך. למה חפץ בדבר הזה? פירוש מניין ללא צורך, אבל אם היה צורך בדבר, יסכים גם הוא. ואם המניין היה אחד אחד, הגם שיהיה צורך במניין, לא יפקדם בדרך זה. והיה צריך לומר לו איך יכול לעשות דבר זה. ולפי שאין עניין זה מפורש בכתוב, אלא מדיוק הכתוב, לא מצא יואב לחלוק עם דוד. הוא אומר, עוד אפשר להגיד, כיוון שהוא זכר בתנאי המניין שצריך לסיבת דבר, דהיינו צריך גם טעם, אני לא פוקד סתם, אני צריך שיהיה לי סיבה מוצדקת, כל שחסר תנאי אחד, הרי הם נכללים בגדר הנגב. זאת אומרת, אם לא יושלמו התנאים, שזה יהיה לצורך סיבה של דבר, וגם על ידי חרסית וכדומה, אם לא יושלמו התנאים האלה, חס ושלום יהיה בהם נגב. הוא אומר, ובזה טעה דוד. מה הייתה טעותו של דוד? דוד חשב, מספיק אחד מן הדברים. אחד מן הדברים עושה. או שיהיה לי סיבה למנות אותם, דבר אחד, או אפילו אם אין לי סיבה למנות אותם, אני אמנה אותם על ידי דבר אחר, חרסית וכדומה. אתם מבינים? זאת אומרת, דוד טעה, הוא ראה שהתורה אומרת, צריך או תמנה אותם לסיבה, עם צורך, או שתמנה אותם עם דבר חיצוני, חרסית וכדומה, ואז אתה יכול למנות אותם גם בלי צורך. זו הייתה טעותו של דוד. ולזה נמצא בתשובת יואב אליו, ואדוני המלך, למה חפץ הדבר הזה? פירוש מניין ללא צורך. אבל אם היה צורך בדבר, יסכים גם הוא. אם היה צורך בדבר, לא אכפת לו שתמנה אותם, גם אם זה לא יהיה עם חרסית. למה? כיוון שיש צורך, אפשר למנות אותם גם בלי. ואם המניין היה אחד אחד, דהיינו מבלי חרסית, הגם שיהיה צורך במניין, לא יפקדם בדרך זה. והיה צריך לומר לו, איך יכול לעשות דבר זה? ולפי שאין עניין זה מפורש בכתוב, אלא מדיוק הכתוב לא מצא יואב לחלוק עם דוד. בכתוב לא כתוב מפורש שאני צריך שתי סיבות. א', צורך, ב', על ידי דבר אחר. ולכן בזה טעה דוד, כי הוא חשב שאני יכול למנות אותם על ידי דבר אחר גם בלי צורך, או שאני יכול למנות אותם, אם זה לצורך, גם בלי דבר אחר. אבל שאני צריך את שני הטעמים, זה לא... זה דוד לא הבין כך. לכן גם יואב לא מיכה בו לעניין הזה. למה הוא לא מיכה בו? מכיוון שיואב הבין שבאמת באחת מהסיבות די. וכיוון שפה הוא ראה שאחת כן היה בסדר, שמה הוא פקד אותם עם דבר אחר, אז גם אם אין צורך, זה לא יהיה כל כך נורא. מבין? לכן יואב לא התנגד, כי זה לא מפורש בכתוב. הוא רק העלה את האפשרות. אבל הוא לא, מה שנקרא, עלה על בריקדות. הוא לא הביע התנגדות מוחלטת. אלא הוא רק אמר את דבריו, כשדוד התעקש, אז הוא המשיך. אין לו ראייה מפורשת שצריך את שניהם. או אפשר שחשב כשראה דבר מלך חזק עליו, אמר, אולי יש לו טעם נחמס, וחש על עצמו ממרוד במלכות, ולעולם לא מנעם אחד אחד. ובזה, שומע, זה כמו הכיוון שיהודה אמר, אבל לא שבאמת היה לו טעם, אלא שיואב חשב ככה. כשדוד בא ואומר לו, אני רוצה שתמנה אותם, אז הוא שאל הרוחם הקדוש, יואב, איך אתה שותק? אתה צריך להביע התנגדות, הרי אסור למנות אותם. אז הוא אומר, אפשרות נוספת, שבאמת היה פה טעם כלשהו, כך חשב יואב, ויכול להיות שהטעם הוא סמוי, טעם סודי של המלך, הוא לא חייב לגלות לי. אני פקיד שלו, אני לא יועץ סתרים. אז כיוון שכך, יואב הבין, אם יש לו טעם נכנס, והוא בעצם מונה אותם על ידי מה, חרסים, אז הכל מצוין. א', המניין הוא לצורך, ב', המניין נעשה לדבר שלישי, לדבר חרס וכדומה.
ולכן יואב לא הביע התנגדות, כי יואב אמר, מי יודע מהי הסיבה הנסתרת שיש לדוד? בדיוק. עכשיו, אם היה ברור ליואב שאין סיבה נסתרת, לפי הטעם הזה יוצא, שיואב היה קם ומתנגד, לא אומר לו בשום אופן, אני לא מוכן לעשות, כי זה איסור תורה. אבל כיוון שיואב שקל בדעתו, אולי יש לדוד סיבה, אז אם יש לו סיבה, אז בעצם אין שום בעיה במפקד הזה. כי יש גם סיבה, וגם על ידי דבר אחר, אז פה אין מניעה. ובזה אין קושייה גם כן על כל איש ישראל שלא פיקחו על נפשם. זה מיישב גם כן למה כולם הסכימו. כי הם לא נמנו אחד אחד, אלא כמו שאמרנו, הם נמנו על ידי חרסית. ודבר זה שצריך למנותם על ידי סיבה, אין עליהם מוטל לדעת אם יש סיבה למלך, ולא בדקו אחריו לחזקת כשרותו. מה אתה רוצה שכל אחד ייגש למלך? רגע, רגע, אדוני המלך, תגיד לי, רב דוד, יש לך סיבה למה אתה מונה אותנו? מי ידע שטובו שישאל שאלות? מה נראה לך שאני משומם? היו בטוחים בצדקות של דוד. אם דוד נתן הוראה למנות, בטח יש לו סיבה מספקת. עכשיו, כשבאו למנות אותנו, לא היה לנו סיבה להתנגד, כי אמרו לנו כל אחד יביא חרסית, או כל אחד יביא אבן, או משהו מעין זה. אז אנחנו, בתור עם ישראל, גם הצדיקים שבינינו, אותו דבר, אותו דבר. הרי תבין, למה שמשהו יעורר אותם להתנגד? איזה סיבה שהם להתנגד? מה חסר במפקד הזה? מה לא טוב בו? מה טוב בו? למה לעשות אותו? יש, התורה אוסרת למנות? אין סיבה. אני בתור סנהדרין, אני חבר סנהדרין, אני יודע מה הסיבות של דוד. אני לא בקבינט המצומצם. מאיפה אני יודע מה הסיבות של דוד? יכול להיות מאוד שיש לו סיבה, הוא לא חייב לגלות לי את הסיבות שלו. אז במילה יכול להיות, אם יש סיבה, וזה גם על ידי משהו אחר, אז אין מניעה לעשות מפקד. אז במילה, לא, אף אחד לא היה לו סיבה להתנגד. ובפרט, שמדובר הרי במלך חסיד וצדיק, וכשמדובר במלך חסיד וצדיק, אז כל אחד אומר לעצמו, מה אתה יותר צדיק מדוד המלך? הרי דוד המלך, כתוב עליו מפורש, שומרני אל כחסיד אני. ואם זה לא היה אמת לאמיתה בצורה הברורה ביותר, אז היה בזה שקר, היה בזה חנופה, וזה ודאי לא היה כתוב בספר התהילים, היה בזה גאווה, וזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. ואם דוד אומר את זה כאן, זאת אומרת שזאת האמת לאמיתה, שדוד המלך היה חסיד וצדיק וקדוש. וכיוון שכך, מילה אבינו כולם, אני יכול לסמוך עליו שיש לו סיבה מספקת. ולכן הם הסכימו להיספר, ואף אחד לא קם ויצא כנגדו. גם יואב לא היה בעמדת כוח, כוח שיכול להתבגר באותה תקופה. אתה צודק, אבל מצד... קודם כל, באותה תקופה כן, זאת אומרת, אתה צודק שלאחר מכן ראינו שהוא הרי הוא נהרג על ידי שלמה. הוא ניסה להזיק אותו עוד פעמיים. נכון, אבל עד רבה. מה דוד אמר? מה דוד אמר? למה הוא לא העיף אותו באמת? למה הוא לא העיף אותו? קשים עליו בני צוריה, פחד מהם. יפה, זאת אומרת מפורש, שבני צוריה קשים ממני. כך אומר דוד, זאת אומרת שהוא בפועל יותר חזק מדוד. לכן דוד לא העיף אותו, הוא היה לצנינים בעיניו. הוא מבחינתו עשה עבירות חמורות, הוא סיבך את דוד בזה שהוא הלך והרג את אבשלום, ובזה שהוא הלך והרג את אבנר, ובזה שהוא הלך והרג את שמעי בן גרה. כל זה הרי הרס את עמוס בן יתר, כל זה הרס לדוד מבחינת המלכות שלו. דוד היה צריך אחרי זה ללכת לתקן את כל הקלקולים שהוא עשה, ואתה רואה שעם כל זה, בלית ברירה הוא היה תקוע לו כמו עצם בגרון. נצר הוא היה קשה ממני, אלא היו בני אחותו. יואב היה בן אחותו של דוד. הוא לא יכל להתנגד לו. עכשיו הרוחיים הקדוש יסכם את הדבר. נמצאנו אומרים כללו של דבר. מספר בני ישראל נחלק לשלושה דינים. האחד הוא מספר שהיה אחר העגל. זה היה לצורך. גם מוצרח לתת מחצית השקל לצד שהיו חייבים. דבר ראשון, זה המניין של אחרי העגל. פה יש לי שתי סיבות. דבר ראשון, המניין נצרח. דבר שני, עם ישראל חייבים. מעשה העגל. הם זקוקים לכפרה. לכן אומרים לי, מותר לך לפקוד אותם? תפקוד אותם על ידי דבר אחר. ודבר שלישי, מה הדבר האחר יהיה? כסף, כפרה. מחצית השקל. פה אני צריך את שלושת הדברים. דבר שני, כל שיש צורך במספרם, אין צורך למנות על ידי שקלים, אלא אפילו בחרסית אדמה, וזה מעשה שאול. כאשר אין לי צורך בשקלים, המפקד נעשה לצורך, ודבר שני, הוא נעשה על ידי דבר אחר, כמו חרסית וכדומה, זה מספיק כשאין לעם ישראל אבון. כי כשאין לעם ישראל אבון, אני לא צריך את השקלים כדי לחפר. אז מה אני צריך? שלא תמנה אחד אחד, ודבר שני, שיהיה צורך, יהיה לזה מטרה, סיבה. אז למה אצל משה הרבים היה, ושם היה צורך, אז למה היה צריך מחצית השקל? לא, זה אמרנו, אתה צריך תמיד, גם כשיש צורך, אתה צריך על ידי גורם חיצוני. לא, כן, גורם חיצוני, חרסית.
או, זה הוא הסביר. אתה לא היית כאן בהתחלה, בהתחלה אורח חיים הקדוש הסביר, הוא הסביר את המילה לפקודיהם, הכוונה מצד מה שנחסרו בהם, לא רק מצד המניין, אלא מצד העבירה שלהם, של העגל. אז הוא אומר, וזה מה שהוא אומר, תנו איש כופר נפשו, כופר נפש לחפר על הנפש, על מה? על מעשה העגל. זה מה שהוא אומר, בזמן משה, גם דבר חיצוני, גם צורך וגם כפרה. אז לכם מחצית השקל. אצל שאול את הכפרה לא היינו צריכים, אז היה צריך רק שני דברים. אז לכן הוא מנע אותם, וזה היה גם צורך כדי לדעת בשביל הקרב. דבר שלישי, כל שאין צורך למנותם, אין למנותם אפילו על ידי חרסית. והאפשרות השלישית זה למנות אותם על ידי חרסית, אבל בלי צורך. אומר אור חיים הקדוש, לא, בלי צורך חרסית לא תועיל לך, כי אני חייב שיהיה לזה צורך. רק אז מותר. וזה מה שאומר אור חיים הקדוש, וזו הייתה טעותו של דוד. שיתעהו השם על שגיונו. מה זה שגיונו? מי זה השם? שגגה. שגיון לדוד. מה זה שגיון לדוד? שגגה. שיתעהו השם על שגיונו. ועל ידי נתינת מחצית השקל מותר, כי זה מונע הנגף הבאה מהמספר. זה הייתה הטעות של דוד. הטעות של דוד, השם יתעה אותו על שגיאתו, הייתה שהוא חשב שאפשר למנות על ידי חרסית גם בלי צורך. והטעות שלו הייתה שהוא לא נתן מחצית השקל, כי אפשר על ידי חרסית גם בלי צורך אם יהיה כפרה. וזה על ידי מחצית השקל. וזה מחפר. ואז גם אם זה בלי צורך זה אפשרי. אבל על ידי חרסית, בלי כפרה של מחצית השקל, ובלי סיבה למנות, זה מסוכם, וזה מה שהיה אצל דוד, וזו הייתה טעותו של דוד. בדיוק. בדיוק, אבל אחד מהם שחייב להיות, זה על ידי דבר אחר. זאת אומרת, זה ככה. אז הוא אומר דבר נכון. זה חייב להיות על ידי דבר אחר. עכשיו, על ידי דבר אחר, אני צריך או שיהיה בזה צורך, או אם אין בזה צורך, לפחות על ידי מחצית השקל שיהיה כפרה. אחד מהשניים אני חייב שיצטרף למניין שהוא על ידי דבר אחר. רק זה יכול להתיר. בואו נסיים את אור החיים, ואם תאמר למה הוא צריך דוד למספר, ולא הספיק לו מניין שקלי בני ישראל המביאים מדי שנה בשנה, שואל דוד, הרי דוד לא צריך מניין. כיוון שעם ישראל מביאים שקלים כל שנה, אז דוד לא צריך מניין. כי הרי אתה יכול על ידי השקלים לדעת את מניינם. זה באמת, אם מישהו זוכר מה שהסברנו קודם על ידי המלבים, אז יש לנו תשובה לזה. כי הרי מה המלבים הסביר? המלבים הסביר שהמניין של דוד רצה לדעת גם את אלה שהם תינוקים מהריסותיהם. כך הסביר המלבים. זה מחצית השקל לא יכול לגלות לו. הרי מה אורחיים הקדוש פה שואל? כל שנה מביאים מחצית השקל, נכון? כולם, כל אחד, כל איש מישראל חייב לתת. מגיל 20 ומעלה, כל איש ישראל חייב לתת. מה הבעיה? בשנה הקרובה הגיעו מחצית השקל, תספור כמה חצי שקלים יש, תדע כמה הם. לפי המלווין זה לא יעזור לי, כי אני יודע כמה הם, אני יודע כמה גדולים, מגיל 20 עד גיל 60, אבל אני לא יודע כמה תינוקות וכמה זקנים. אז לכן הוא היה חייב לעשות את המניין. אבל, אורחיים הקדוש פה יש לו הסבר אחר. יש לומר שאין הוכחה מהשקלים. כי יואב לא הביא אלא מספר האנשים שולפי חרב, והשקלים מביאים הכל אפילו הקטנים, כי אומרם אדם שוקל על ידי בנו וביתו הקטנים ועל ידי אשתו, ולזה רצה לדעת מספר אנשי המלחמה, ודבר זה לא ידענו ממחצית השקל המובא בית השם. אדם, מי חייב להביא מחצית השקל? כל העובר על הפקודים מגיל 20, אבל יש לנו הלכה עד היום בזכר למחצית השקל, שהמחמירים מביאים גם על ילדים מגיל 13, והמחמירים יותר מביאים גם על תינוקות, והמחמירים יותר מביאים גם על עוברים במעי אמם, נכון? מאיפה זה נובע? זה נובע מהמשנה בשקלים, שהמשנה אומרת אדם שוקל על ידי בנו וביתו הקטנים ועל ידי אשתו, אומר אני רוצה להביא שקל גם לזכות בני, מחצית השקל, אני רוצה להביא מחצית השקל לזכות אשתי, הוא רוצה גם לזכותם של האחרים להביא מחצית השקל. אומר אור חיים הקדוש, אם ככה, זה לא יעזור לדוד, כי דוד רצה לדעת את מספר יוצאי המלחמה, אנשי הקרב. האנשים האלה, אומר אור חיים הקדוש, ברגע שהם ייתנו, אחד נותן על הילד שלו, חלק נותנים על בנותיהם, חלק נותנים, כל אחד נותן על אנשים אחרים, אז המניין בסוף הוא לא מניין מדויק. לכן רצה דוד ללכת, שילך יואב וימנה את כל אנשי המלחמה. זה לא כמו המלבים, זה הפוך מהמלבים. כי לפי המלבים, הסברנו קודם שדוד רצה למנות מגיל אפס עד זקנה ושיבה.
אבל הוא מסביר הפוך, הוא רצה לדעת בדיוק רק כמה לוחמים יש לו. כיוון שהוא רוצה לדעת כמה לוחמים יש לו, על ידי המחצית השקל אי אפשר למנות, כי אנשים נתנו את זה גם בשביל ילדים קטנים, וזה לא יכול להוות ראיה על מספרם של בני ישראל. עד כאן.